יבומה זנף קטס אשור מתחיל בעזרת השם במשנה שמתחילה בסוף הדף הקודם. אומרת המשנה המגרש אסו אישו והחזירו, אחר כך הוא מת בלי ילדים מותרס ליובום. מה החידוש אומר רש"י ולא ימרינן נישואין או רישיינים מפילים יבומו לפני יובום. דהיינו כמו שכבר הזכרנו מתחילת המסכת אפשר לומר שהסיבה לייבום היא חלה בשעה שהוא מתחתן איתה. דהיינו כל אדם שמתחתן עם אישה הוא כבר מכיל סיבה שאם הוא ימות בלי ילדים, אז היא תיפול לפני אחיו לאיבום. ממילא, אם אז חלה הסיבה לאיבום, עכשיו הוא גירש אותה, אז היא נעשית גרוש הסוכיב, אפילו שאחר כך מחזיר אותה, אבל היא אסורה לה משום גרושה סוחיב. באה המישנה לומר לא כך, מותרת לי איבום, כי המיסמפלס, הסיבה לאיבום מתחילה בשעה שהוא מת, ואז היא מותרת לאחיו, כי היא נפלה לפניו לאיבום מזה שאחיו מת בלי ילדים. אבל... כל זה סוברים חכומים, הרב אלעוזר אויסו כמו שנראה בגמורה בכמה דרכים. וכן המגרש עשה יסוימו, שנשואה מן הרבונון, כיוון שהייתה יסוימו, אמה או אחיה יסוו אותה. הוא גירש אותה, והחזירו, בין בקטנוסו, בין בגדלוסו, מוטרס לי אוהבום. כי הרי אמיסם אפלס, בשעה סמיסי, הייתה אשתו. הרב אלעוזר אויסו כמו שהוא עושה הרבה אבל יש אופן שגם חכמים מודים, קטנו שהישיאו או ויו. וקטנוסו קיבל אביה קידושן, והיא נישאת. אז הקידושן נעלם מדוי רייסה. עכשיו, ונסגרשו, ונסגרשו בעודה קטנה, ואיך היא מתגרשת, אומר רש"י, שאביה מקבל את גיטו, אבל כמו שהבח מציין כאן בצד, דברי רש"י סותרים למה שהוא כותב במקומות אחרים, שברגע שהיא נישאת רק ויצאה מרשות אביה, אז לא הוא מקבל, היא עצמה מקבלת את זה, אבל כך רש"י כותב כאן, ונסגרשו, כייסוימו בחי אוהב. אפילו שאביה החי היא כבר לא חוזרת אליו, כיוון שהוא כבר השיא אותה, אז היא יצא ממנו. ממילא, אז מי יכול לקדש אותה? האב לא יכול. היא עצמה, יריק תנו. והחזיר, רואים עכשיו, חזר וקידש אותה, זה קידוש אין רק מדרבנון, של, של יסיימו בחי עם אב, ולכן דברי הכל אסור לאיובום. כיוון שהגיא ראשי אין מדוי רייסה, אז הגירוש עשו חלום מדוי רייסה, והקידוש אין רק מדרבנון. אז כל הזיקי שנופלת עכשיו לאיבום, זה רק מדרבנון. לא יכול להיות שזיקם את הרבונון תתיר איסור דה רייסה של גרוש הסוכים, לכן לכל העלמה אסורו ליובם. אומר את הגימורי עומר איפה, כך קראו לחוכם הזה. מה איתה עם את הרב לוזו שהוא אוסר בגרוש הסוכים שהחזירו? אויל ועומדו לובשו אחס באיסורי. כמו שאמרנו, כיוון שניסו הנה ראשונים בפילים, אז ברגע שהייתה גרוש הסוכים כבר נאסרה עליו לאוילו משום גרוש הסוכים בקורס, ולכן אפילו שאחר כך הוא חזר ונסע אותה, היא אסורה עליו. הומו לרבונו לאיפה יוכי חליצה נאמה לא תיבוהם. כי זה גרוש אסוך שזה בקורס, למד נמישתא ראשונה ביבוא מס, הלא צריך גם חליצה. וכי תימו חנמה שגם חליצה לא צריך, ואותה אני הפרייסים של רבי לוזו אמרו, חוי לצס, רק לא מסייג באמס. אלו אמר יפה רבי לוזו, לא ידענה מהי תאימי, לא יודע. עומר אבאי, הוא הולך בדרכו של איפה, רק אומר שהרב לוזו באמת הסתפק בזה. היינו תאימי לרבי לוזו מספקי ליה, מיסם מפלס, הניסוי נראשונים מ� אם ניסוינו ראשונים הפינים, או עמדו לא שכח אז באיסור, והאיסור הזה לא יורד, ממילא, אז אי אפשר לייבם. המצד אחד, לייבם מצד אחד אי אפשר לייבם, שמא ניסוינו ראשונים הפינים, ובצד שני אי אפשר לפתור אותה בלי חליץ, שמא מיסא מפלס, לכן חוי לצס ולא מיסא בנס. זו דרך אחת בביעור דברי רב לוזו. לא רוב עומד דרך שנייה. לאוילום פשיט אל רב לוזו דמיסא מפלס, לכן מדוי רייסה היא מתייבמת. כל מה שלא מתייבמת זה רק מדי רבונום, ולכן אי אפשר לפתור אותה ב ומיהו? אה כול בקים בגירושין. לגט יש כל כולם יודעים שהוא גרש את אשתו. ואין אה בקים בחזור, לא כולם יודעים שהוא חזר מנסה אותה. עכשיו כשהוא ימות ואחיו ייבם אותה, יאמרו שמותר לייבם גרושה סוחיב. לכן מדרבנו לא חולצת ולא מסבמס. פגשה הגימור אדרבן חזור, כיבן דייס וטוסי יושבת תחתיו כאיש ואישה, איסט ליה אז ודאי כולם יודעים שאשתו בחזרה. עונה הגימור מילו יעסקינן, וכי אפשר להעמיד את המשנה גם באופן דא הוא החזיר אותה בערב, אחרי שהוא גירש אותה, הוא החזיר אותה באיזשהו ערב. הוא שוכי בצפי, באותו בוקר למחרת, הוא כבר מת. אז לא כולם יודעים, כי לא ראו אותם חיים כאיש ואישה ביחד, לא כולם יודעים מהקידוש קידוש של החדשים. רק מהגירוש יודעים, יבואו לומר, שמותר לייבם את גרוש הסוכי. אז כיוון שייתכן לפעמים כזה אופן, אז לכן תמיד גזרו, שאם הוא גירש אותה והוא החזיר אותה, אז חולץ, אז לא מסבמס. דרך שלישית בתאמר של רב לוזו, רבה שומא, הנה תאמר רב לוזו, דה הנה. מישהו משום בו בחי יואב והחזירו. מה ששנינו בסייפה של המשנה, שאז ככה חכמים מודים שאסור לייבא מדוי רייסה, שם גם לא צריך לחלוץ, כי לא נופל יותר עליו ליבום, אבל כאן צריך לחלוץ מדרבנו, כי זה רק זה יראה, משום שמה יבואו לטעות גם ביעשוימו בחי יואב, לייבם אותה כשהוא החזיר אותה, כי ידעו שמדרבנו. אומרת הגמור חנן מסתבר כפירושו של רב אשם. מנקוטון יסייפה של המשנה קטנו, שישיאו ורבי ונסגרשו, כי עשו מברכה יואב והח היי מיילה לשם מה, מי שצא, צריכה לשנות זאת, פשיטה, כולם יודעים זאת, כיוון שהגיא ירושי מידוי רייסי. הקידוש בחזרה רק מן רבון עבדאי, שיש להתיר אותה. אלו לעבור או מאשמלון. השמאלון, המישנה מסיימת בזה, לא ללמד אותך. תאי מן הרב אלוזו לא שלמדנו להן, דגוזר אנוך משום מהי, כמען שזה פשוט שאסור, אז לכן גזר הרב אלוזו לא גם באופן שלא שייך טעם זה, שמא יבואו גם להשיא באופן כזה ליבים. שמע מינוש זהו טעמו של הרב אלוזו לא כמו שהרב אשם תעניק אבל סדר הבא ששכחו אותם משה רב אלוזו, כברייסה פותחת ואומרת מוידים חכומים לרב אלוזו, בקטנו שישיאו וביאו ונסגרשו הרי כעשו מחי יואב והחזירו, שאסור שאסורה יובו מפני שגירושיהו גירושים גמורים, אז אסורה על מדוי רייסה כגרוש הסוכיב ואין חזורו שחזורו גמור רק מן הרבונו, אי אפשר לייבם, בזה הם מודים. באמת בממום של חכומים מודים לרב אלוזו, שהגירשו כשהקטענו, והחזירו כשהקטנו אז הגירושין חלום מד כי הקידוש של מדוי רייסה, והגט חל מדי רייסה, שאב מקבל כמו שראה שאומר. ועכשיו הוא מחזיר אותה רק קידוש מן הרבנו. אבל גירשו כשהקטנו, והחזירו כשהגדוי לו, הוא המתין עד שהתגדיל, ואז הוא נשא אותה מדי רייסה. הנה מי החזירו כשהקטנו בחזרה, אבל וגודלו יצדוי. ואז אומרים שהבי הראשונה משגדלה, הוא עשה זאת את שם קידוש, ושוב יש קידוש מדי רייסה ומס. היא לא חוי לצס או מיסה במס. מישהו רב אלעוזו, אמרו, גם באופנים אלו ח אלא כדי ללמד אותנו, שהם מאוד יכולים לרב לוזו בקטענו, אבל הם לא גזרו באופנים אחרים או-טו האופן הזה. רב <אבל> לוזו לא חולק וכן גזר זה או-טו זה. בואי מיני רובן מרב נחמן. ראובן נשא שתי נשים, אישה אחת הוא גירש והחזיר, אישה שנייה הוא חי איתה לעולם, עכשיו הוא מת בלי ילדים. אז אמרנו שלרב לוזו לא גזרו, שזו שהוא חזר וקידש, לא תתייבם רק תחלוץ. צורוסו, זה האישה השנייה שהוא לא גירש אותה אף פעם, מה האם אותה מותר לייבם או לא? אומר לי, אמר רב נחמא לרובה, היא גופו גזירה. כל מה שלא מייבם אותה אז רק משום גזירה, עוד תו יסוים ובחיו יואב. וענן ניקום וניגזו זו גזיר לגזירה שגם את סרוסו לא נייבם? שבע יבואו ליבם אותה, שגם אותה זרקה גזירה, לא גוזרים גזיר לגזירה. לכן את הצורם מותר לייבם. בקשה הגימור ואותן, אם שומע בלעוזר עמרו, היא, גם זו שהוא גירש והחזיר, וגם את צרוסו שהוא אף פעם לא גירש, חוי לצס. אז קודם כל, ברור היא וצרוסו עושה על כדאי אותו, צריך לחלוץ לשניהם? כשאדם מת בלי ידים ומשאיר אחריו כמה אנשים מספיק לחלוץ לאחת מהם. אלו למה הכוונה או היא, או היא צרוסו, חולצס לא מסבמס. או נא הגיבור, לאו תרוצק או, או מתרצס, במילה אתה צריך לתקן את הבראה אי זה, לתקן אותה כך. היא, אם הוא בא להתעסק איתה, אז חולצס לא יכול לייבם אותה. אם הוא בא להתעסק עם צרוסו ועל ידי זה לפתור גם אותה, אוי חולצס או מסבמס כי לא גוזרים גזירה לגזירה. אומרת המש באו שתי אחים, נשאו אותם קידוש מדרבנון, שני אחים נשואים לשני אחויסט אנויס. ומז בא לו של אח אסמם. אז אחויסט אישתו נפלת לפניו לאיבום. אז נכון שאחויסט אישתו רק מדרבנון, כי הוא נשוי לאחותה רק מדרבנון, אבל עם כל האיבום קם מדרבנון, כי גם אחיו נשאתה רק מדרבנון. במילה על הזו תאיצה משום אחויסט אישו, היא פטורה מכלית סביבו. וכן שתי חרשוס, כמו שנראה לעלון, שכל קידושיהם רק מדרבנון. אבל מה יקרה במקרה ששני אחים נשואים, גד בהם שנשאו שתי אחיות, רובן עשה אחות שהיא גדולה כבר, אפשר לקדוש את המדוי רייסה. ושימועי נשא את האחות הקטנה, והיא עשוי בו, אז קידשו אותה רק ידוש מן רבון. מז באילו של קטנו, אם שמעי נפטר, תצא קטנו שמאחורי סישו. אז רובן, היא לא נופלת לפניו לאיבום, כי הוא נשוי לאחותה מדוי רייסי, אז ברור שהיא פטורה מחליצה באיבום. מה קורה מז באילו של גדוי לו? רובן נפטר, ועכשיו אשתו נופלת לאיבום לפני שמעי שהוא נשוי מדוי רבונון רבי אליעזר רמיון מלמדין אסקתנו שתמהם בוי. מלמדין את אשתו של שימועין שתמהם בבעלה. ואז הניסוי של הנעקרים למפריע. ואז הוא יכול לייבם את אחותה כי היא אף פעם לא הייתה אחוי סישתו כי זה נעקר למפריע. רבי גמליאל לא עימו. לא מלמדים למען. אם מי אנו מי אנו. אז הוא יכול לייבם. ואם לאו, אם היא לא ממאנת. תמתי נא צ'תגדין. אז מותר לו להישאר עם אשתו. ולא אומרים שזה אחוי זקוקו ואז שמביא, כמו שכבר למדנו בפרק 4 מגמלין, של רבי גמלין אין זיקה. ולכן כיוון שאין זיקה, אז לשימא מותר להישאר עם אחותה, אפילו שאחותה כביכול זקוקה לו, כי אין זיקה. ואז היא נשארת תחתיו, עד שהיא גדלה, ואז הנישואים נהיים מדוי רייסה, ותצא זו, ואז היא נפטרת, היא מותרת לשוק, משום אחוי סישו. שיטה שלישית רבי ישוע אמור, הוא מצד אחד סובר יש זיקה, ולכן אסור לשימו להישאר עם אשתו, כי אחוי זקו קוסם. מצ כמו שהגימור מיד תביא, שצריך להתרחק ממיון, ולכן אילוי, אוי אי לוי, על אשתוי, אילוי, על איש אסוכי, הוא נשאר בלי שניהם. מו אסי אשתי בגט, כיוון שאשתו לא ממאנת, הוא חייב להוציא אותה בגט, היא ממאנת, הוא יכול ליאבם את אחותה, אבל היא לא מיאנה, אסי אשתו בגט, ואז האחות נאסרת עליו מדרבנו משום אחוי סגור שוסי, אז הוא לא יכול ליאבם אותה. אז באיש אסוכי הוציא אותה בחליצה, והוא נשאר בלי שום אישה. מקשה הגימורי על דעס רב אליעזר שאמר מלמדין הסקטנו שתמיים ומישור ללמד אותה ואותו ליבר כפורי לא ילום אידבק קודום בשלושת דבורים ואיסרחק משלושת דבורים. אידבק בשלושת דבורים בחליצה ובעבוע אס שולוים בין איש לאישתו ובין איש לחברוי ובאפור אס נדורם לאפיר נדר שהוא נדר כמו שהגימורת את הכל. ואיסרחק משלושת דבורים מן המיון ומן הפיקדונס מקבל, מקבלת פיקדון עוד מעט נראה ומנוערווינוס מלקבל לעצמו ערבות. אז מה רואים שצריך עונה הגימור מיון דה מצווה שיינא, כאן המיון זה כדי שיוכל לקיים את מצווה סיבום, אז בזה סובר הבלזר שכן מלמדים אותה למהן. גופה טוני בר קפורל לא ילום אידבק עוד משלוש דבורים בחליצה. למה? כאבו שאול. נטען כמו שכבר למדנו לעיל, אבו שאול לא ימר הכוי נסי טוי, לא לשם מצווה סיבום, רק לשם נוי, או לשם אישוס, כדי שיקרא עליו שם אדם נשוי, לשם דבורך למשל יש לה כסף, כאילו פגע באר וכאילו הוא נושא א וקורא בעין אלוי סבלת שיוולד ממזר כביכול נולד מאיש הסח שלוים בו כמצווה. בעבור השולם צריך אדם לדבוק, דכסיב בקש, שולם ורודפיו צריך לרדוף אחריו. מביאה הגימורי את גודל השכר שמקבלים על עבור השולם. ואומר הבבו אסי גזרו שובר רדיפה רדיפה, כסיבו אוכל בקש שלם הוא וכסיב אוסם מגיבים בסכסודים. רוידף, צדוקו וחסד, אימצו, חיים, צדוקו, דהיינו בואי למבו, הקרן יקרמת למבו, וכ והוא יכל פרסם בעולם הזה, קר גם עבור השולם זה השכר שלהם. ואפורס נדורים כרבונוס נתן רבונוס נוימו. הנוידר כאילו בונו בומו. כאילו הוא בונה בומו מחוץ לביסמים, זה ממה שאסור לבנות בומויס, כדי להקריב על זה קורבן. והמקיים הוא במקום ללכת לחוכם, שיעתיר לו את הנדר, אז הוא מקיים את הנדר כאילו אי עולה או כי אסור לנדור נדרים שמא לא יעמוד בהם. וגם אם הוא נדר שילך להתיר אותם, אתויס מביאים את המקורות לכך, שכאילו בונו בומו, כ עצם הנדר וזה שהוא לא הלך לחוכם להתיר אותו. והר"ם בנדורים מסביר את הדמיון. כמו שאדם בונה בומו אז הוא חושב להוסיף על מיץ הוא מוסיף עוד מקום להקמת קורבנות, באמת זו עבירה. כך גם אדם רוצה להוסיף על עצביו איסורים שלא מן התורה, רוצים בדרך נדר, וזה גם לא טוב. וישרחק משלו איש הדבורים מן המיונין, מה הבעיה דילמת גודלו מחרטבו? היא תגדל והיא תתחרט מהמיון. אז מה הבעיה? בינתיים התחתנה עם מישהו אחר. אז זה פשטס משמע שהחרטה מהמיון מחזירה את הקידושן הראשונים, קרא גם משמע קצת בדף ק"ז, אבל המאירי מסביר שבאמת החרותה מהמיון לא יועיל כלום, אבל חששו שמא עכשיו היא תמהן, אחר כך היא תגדל, תנסה לאדם אחר, והיא תתחרט מהמיון, ואז בעלה הקודם יפתה י... אותה לדרוש גט מבעלה כדי להחזיר אותה אליה, אליו, ולכן צריך להתרחק מן המיונים. מן הפיקדונוס, לא לקבל פיקדון מחברו בבר מוסם, אדם שגר בעירו. זה בייסי כי בייסי דומה. ביתו כבו ביתו, דהיינו, הוא נכנס תמיד לביתו, הוא בן העיר, הוא יכול לפעמים להיכנס לבית ולקח את הפיקדון שלו בחזרה, שההוא לא ידע, ואז לבוא אל הנפקד לבקש לו שוב את הפיקדון שלו, לכן להתרחק ולקחת פיקדונות מבין עירו. מן מנוירובו, לא לקבל ערבות על חוב של חברו, בערבי של ציון. בערב שמקבל על עצמו שלויב דויץ, שהלווה יוצא בכלל מהתמונה וכל החוב הוא רק על הערב, באים ישר לערב. למה זה נקרא שלציון מביא ראש שתי פירושים? או כך קראו לשם המקום ששם נהגו בערבות כזו, או ששלציון זה על שם הערבון, שלויב דויץ הוא שולף את עצמו, הלווה שולף את עצמו מהעסק והכל נופל על העורב. דאמר אביץ עמד יכסיב רע ירויה, כי אור ריב זר. ראו אחרו רע ירויה, טובוי למקבלי גרים ולערבי שלציון עורף זר שמערבים זרים גרים בישראל, וגם יש כאן לשון של ערבות. וסיום הפסוק הוא, וסויני טויקים בוייטיאך. מה הכוונה לטויקיה עצמו לדבר הלוך כמו שגמור תבהר עוד מעט. דהיינו שאומר הרי נישויני, ואיני מקיים, והקו ושכר לימוד רומת נראה בגיבורי. מקו לגרים מה החיסרון כרב חלבוי, דומה רב חלבוי. שמדובר, משתס מסבירים שהוא מפתה אנשים להתגייר, וזה לא טוב. קושים גרים לישראל כספה חס בעיר. כמו צרת אומר רש"י, נקטו את לשון הפסוק, ונלווה גר עליהם ונספחו על בייס יעקב. ומה החיסרון אומר רש"י? שהם בקים בדקדוק עם מצווהס, ומזלזלים במצוות, וישראל נעמדים מהם לזלזל במצוות. לעת בדף מזל למדנו עוד כמה דרכים למה זה לא טוב לכלל ישראל שמביאים גרים. הערבי שלצים כמו שהזכרנו, דעבדי שלויב דויץ, הם יוצאים מהתמונה על האויבים, וכל הערבות, כל החוב נופל על האוריב, מערבות כזו צריך להתרחק, זה רוע אחר רוע. תויקיה עצמו לדבר הלוכה, שעליו נאמר, ושאין את תויקים ביתיה, מה הכוונה לתניה? רבי יואיסו אמר, כלו ימר אין לו תוירו, הוא לא עוסק בתורה, אין לו תוירו, אין לו שכר עסק בתורה. שואל את הגמור פשיטי, אם הוא לא עוסק, איך יהיה לו שכר? אה לא, כלו ימר אין לו, אין לו תוירו, בלי קיום המצוות, אין לו, אין לו תוירו, הוא מקיים רק שכר על לימוד התורה, לא על קיום המצוות. שואל את הגמור נמי פשיטי, אם לא מלא מקיים, למה שיקבל שכר על מי שלא מקיים מה שהוא לומד, לא מקבל, גם על מה שהוא לומד, לא מקבל שכר. מאיתיים אמר רב פופר מקור, ולמדתם ועשיתם. כל שישנה בעשייה של התוירו שהוא לומד, ישנה בלמידה. מקבל שכר גם על הלימוד. כל שאיננה בעשייה, איננה בלמידה. ואי בו יסיימל לא ילום כדאי כדברי סומי קורא. שמה כל לא יאמר אין לו תוירו, אין לו יהיה לו תוירו. על מה שאלנו פשיטי? התירוץ הוא לא ליצריכת דקומיגמא לאחריני. הוא באמת לומד בלי לקיים, אבל הוא גם מלמד לאחרים. ואלה שהוא מלמד אותם ואז לבעב דהם כן מקיימים. מה עוד אתם מאיסט לאגר לידי של שכר קיום המצוות שהתלמידים מקיימים? כמובן שהוא עצמו לא מקיים אין לו שכר רק של תוירו. ואי בו יסיימה פירוש אחר לגמרי. מה שכתוב בסוייני טויקי מביטח, מה הכוונה הטויקי עצמי דה רלוכי? בדייני דעושי דינא דקמי. הגיעה השאלה לפניו. וגומר אלוכי. הוא פעם למד מרבו איזושהי הלכה שהיא קצת דומה, לא דומה דמיון גמור. הוא מדם עם מילס אל ואיס לראב ולא אוזל מאשים. אם אין לו את מי לשאול, אז אין לו ברירה. יש לו רב כאן בעירו, והוא מתעצל, הולך לשאול את הרב. הוא תוקע את עצמו דבר הלוכו, הוא סומך על הלוכו שפעם שמע. ובזה, זה נאמר, סוי נה טויקים ביתח. דאמר רב שמעון נחמאן רבי יונסון. צריך מאוד להיזהר בפסק של הלוכה. לילום אירא דיין עצמו אין. כאילו חרב מונח אסלבי סוף שאם הוא לא יפסוק כהוגן, הוא מאבד את הילום הזה. ויאבד גם את הילום אבי, שהשולם שלו היא מיתוסו, הכוונה בישא המקדוש, שם הייתה לישכה סגודסס הנדום. שישים גיביירים סבבילם מגיבייר ארץ סואל, כולם אחוזי חרב, מלומדי מחומו, מפחד בלילוס, מפחד של גהנים שדועים עד הלילה, זה הפחד שצריך להיות לדיונים. מה למדנו? עם גמלי אלוהימום. היו שתי אחים, רובם ושימן, רובן עשה אישה גדולה מדוי רייסה, שמעון עשה אישה קטנה רק מדוי ועכשיו רובן נפטר ואשתו נפלה לפני שמעון לאיבום, מדוי ר אז רמב"ם אומר, אם מיאנו, מיאנו, ואז הוא יכול לייבם את אחותה, כי היא עקרת הנישואין המפריעה. אבל אם לא עם מיאנו, אז השימן נשאר עם אשתו, כוסווה רמב"ם גמליאל שאין זיקה, אחר כך שהיא תגדל, אז ממילא אחותה תצא לשוק בלי יתר, בלי חליצה ויהי בו משמחוי סישתו. בואי מיניהם רב אלוזו מירב, מהי טיימן רמב"ם שבשעה שהוא נשאר עם אשתו, והיא גדלה, אז אחותה יוצא בשם אחוי סישו. אפשר להסביר בשתי דרכים. דרך ר מיתלה תולו. כל ימי הקטנות הקידושים תלויים ועומדים. וכי גדלו גדלי בעדו. בשעה שנהיית גדוי לו, הקידושים, כתוב ברש"י, נעשים קידושים מדוי רייסל למפרע מאז שהוא קידש אותה. ממילא התברר למפרע שהזיקה לא הייתה בכלל. כי התברר למפרע שהייתה אחוי סישטוי ולכן היא יוצאת לשוק. ולכן, אף אגב דלוי לא, לא בעל אותה, אבל ברגע שנעשית גדוי לו, אז היא נהפכה למפריעה לאשתו מדוי רייסה מאז. כך לומד רש"י, אבל הראשון הם מקשים על רש"י. איך יהפכו הקידושן לקידושן מדוי רייסה בשעה שהוא קידוש אותה רק קידוש ידי רבונון? לכן הם מסבירים באופן אחר. שהתקונה שחז"ל תקנו, שאפשר לקדש יסוימו, אז בכלל התקונה שעכשיו היא מקודשת מדוי רבונון, ואותו כסף של הקידושן, זה כאילו שהוא אומר לה שהוא נותן לה עכשיו כסף שהקידושן יחולו כשהיא תגדל, ואז הקידושן יכולים לחול מדוי רייסה. אז ברגע שהיא גדלה, אז והאילך מדוי רייסה. ואפילו שלכאורה הזיקה קדמה לקידושין. אומר טויספס, כיוון שהקידושים נעשים ממילא, על ידי המעשה שהוא עשה עוד לפני הזיקה, בשעה שהייתה קטענו, אז לכן זה לא כמו שאדם מקדש את החויס יבום טוי. אלא הקידושין כבר התחילו קצת לפני זה, רק מסתיימים עכשיו מדוי רייסה. ולכן אפילו שלא בעל, אז יוצא משם החויס אישו. אוי דילמה, משום לקוסובה, המקדש החויס יבומו, אפילו שהזיקה קדמה, ניפטרו יבומו והולכו לו. אבל הקידוש לא מעיליהם נהיים קידוש מדועי רייסה, ולכן אי בועל אין אילוי בועלוי. אם הוא בעל אותה אחרי שהיא גדלה, אז עכשיו הוא בעל אותה לשם קידוש, אם ככה אנחנו אומרים. ונעשה אשתו מדועי רייסה, אז במילא אחותה נפטרת. האם הוא לא בעלת, בעל אותה? לא. אומר ליה נא לו רב, היינו טעם אדם גמליאל. ודאי שהקידוש לא נעשים מעיליהם קידוש מדועי רייסה. רק משום לכל סוף החויס יבוא ואומר וולכו לו, ולכן אי בועל אחרי שהיא גדלה אין, אין או <אח> אומר <אח> רב שישס, אמיני, כי ניים ושוך אבריו, עומה לא שמעיית, אמרתי. רב אמר תמם רזו, בשעה שהוא נמנם, כי יש ברייסה שסותר את הדבריו, דתגי. המקדש שסקתנו, קידושו תלוין. מה הכוונה תלוין לכאורה, מהי תלוין לאו, שהם תלויים ועומדים, וברגע כי גודלו, גדלה בעדו, ואף אגדו לא יובל. או מה לרוב אמרי הרב נחמן, רב שישס, להפך, הברייסה מתכוונת ממש מה שרב אמר. תלוין הכוונה, או מילסה כל הקידושין של היה הקטנו, מיתלה טלי וקיימה, הם תלויים ועומדים, האם הם יהפכו לקידוש מדוי רייס או לא. אי בו אליני אלוהי לא ובעלוי, ולכן כל הזמן הם תלויים ועומדים. דאמרו, היא אומרת לעצמה, הוא עודף מינוי, ואני עדיף נמיני. אני עדיפה ממנו, יש לה עדיפות עליו, אני יכולה כל רגע למהן ולהפקיע את הקידוש לפני שהוא יספיק לבעול, ואז הקידוש לא יכול למדוי רייסה. הוא יכול גם לגרש אותי לפני שאני אגדל, ואז שוב הקידוש שלו לא יהפכו לקידוש מדוי רייסה. אלא הקידוש נהלם תמיד בספק, האם הוא יספיק לבעול לפני גטו מיון, או שהוא לא יספיק לבעול אחרי הגדלס. באמת כמו שרב אמר, שרק אם הוא בועל אותה אחרי שהיא גדלה, אז נעשים הקידוש מעתה ואילך לקידוש מדי רייסק. והפירוש בדסה מגמלי לוק הוא סבר שהמקדש החויס יבומו, ניפטרו יבומו ואול חולו. עד כאן דף קופטס.